טוב, היום זה ט"ו בשבט, ועשיתי, ברוך השם, חנה, אשתי, שתהיה ברכה עליה, הכינה סעודה, ט"ו בשבט, שבלי נדר אני עושה כל שנה, אני מביא למניין, לכותל כבר כמה שנים, אז עשינו סעודה, עשינו סעודה לכבוד ט"ו בשבט, והיום עכשיו כל אלה שמביאים אותי ברכו, ברוכים תהיו, אז אני נשארתי בכותל, אז החלטתי לשדר את השיעור מהכותל להיום, ולמרות שצבי היה לו תור עם רופא שיניים, היה צריך ללכת, אבל היום זה היורצייט של השוור שלו, רבי יוחנן בן משה יקותיאל, אז שהנשמה יהיה לו עלייה, שהיום זה היורצייט שלו. אבל היום ששמעיהו הכין יש יורצייט של רב גדליה אהרון מלוניץ, ורב גדליה אהרון בן רב יצחק יואל רבינוביץ' נולד בלוניץ, שזה באוקראין, בשנת 1815, ונפטר ביום ט"ו בשבט, שזה היום 1878. יתם בילדותו, ומגיל 16 ישב בבית חותנו. היה חותן רב שמואל אבא ברב משה שפירו מסלוביטה, שושלת קוריץ. הסבא רב גדליה מלוניץ, מאבות החסידות בתשועת חן, עוד הכיר את הבשט, בעל שם טוב. רבותיו היה רב משה צבי מסוורן, רב ישראל מרוז'ין, רב שמואל מקמינסקה. בשנת 1839 נתמנה בלוניץ כממלא מקום לאביו כרב כאדמו"ר ומגיד מישורים. בשנת 1842 עבר לסוקולובקה, עירייה קטנה במחוז לוניץ, וישב בה עד שנת 1868. היה לו הרבה חסידים בפלחי קיוב וחרסון. רב גדליה אהרון מיעט באמירת דברי תורה וחסידות. הנהגתו החסידות היה בנוסח קוריץ, כפי שהורגל בבית חותנו. אולי שמעיהו תגיד לנו יותר על חסידות של קוריץ. אני מכיר וישניץ, גר, לבביץ', סאטמר, אבל אני לא מכיר את קוריץ, אז השלשלת של זה. לאחר פרסומו, הרב החליטו לשלטונות הרוסיה להגלוסו לרוסיה שברוסיה הפנימית. אולם הוא חזר על כך והצליח להימלט מהעיר ולעבור לפודל אילובי שברומניה בשנת 1868. בעיר זו התקבל בחיבה והצליח לרכוש לו חסידים רבים. השפעתו הייתה גדולה בחבל ארץ זה. 10 שנים שהה בעיר. רב משה רוזנטל, אחד מחסידי פודל אילון, רשם את דברי תורתו ופרסם בשם חן אהרון בשנת 1910, אחרי פטירתו. Posthumously. That's a good word for people to know. Posthumously. הנכד רב פנחס בן רב יצחק יואל רבינוביץ' מכאן תקוות, קבע את שם הספר חן אהרון. חן, למה חן? בגמטריה גדליהו, שזה היום רב גדליה אהרון מלוניץ. בניו, רב יצחק יואל מקנטיבוקוס
Reb Pinchas Mosakalovics, Reb Yosef Avdin, רב יעקב מצ'רנט, שתדע, אני עומד לפני הכותל ויש רוחות חזקות מאוד. אומרים, היה היום רעידת אדמה שברוך השם לא הגשתי, ומטורקיה זה היה, ואומרים שיש גם כן סערה שיבוא היום עם הרבה רוחות שקוראים לזה מברברה, ככה כתוב. עכשיו אני ממשיך את שיעור. רק ש- won't blow me away. וכן אהרון, כתוב בפרשת בשלח, מלחמת השם בעמלק מדור ודור, עין במסורת דור חסר וו. Dor is a generation. It's usually spelled Dalid Vav Resh. But it said midor dor, when they talk about Amalek, it's from generation to generation, Dalid Resh. Yesh latei tam, lama dafka kan nichtav chaser. Rav Gedaliah Aram mevi kodem et divrei harak, Rab Naftali al chata'o shel Adam Arishon. V'chutz al pi ma sheshamu b'shem Rab Naftali, שנשאר מאחד על מה דאיסה של אדם ראשון מן היה וזאת היה חטאתו והעונש היה וקוץ ודרדור תצמיח לך הלא הקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה ואיך שייך העונש וקוץ דרדר נגד החטא של מינות והשיב והנה כל ההבדל בין ד' אחד לאחר הוא רק האות אחת תהיינו אות ד' ובזה תלוי כל עיקר האמונה לכן, ד' בפסוק שמע ישראל, בשמע לקהל אחד, שמע גדולה בתמונתה, וגם האות ר' בפסוק כי לא תשתחווה לאל אחר, היא גם כן גדולה, כדי להבדילן היטב כי הוא כל העיקר ויעשו באמונה. ובאות הדרך מפרש רב גדליה אהרון את המסורה בפרשת בשלח והנה ההבדל במספר של האות ד' והאות ר' הוא כף צדיק ו' 196 והנה אצל אדם הראשון אשר נתפס במינוס לא היה עוד הבדל בין אות ד' לר' ולפיכך נענש וקוץ ודרדור ותצמיח לך כי תיבת קוץ עולה כף צדיק ו' ותיבת דרדר נכלל בה בייס פעמים אות ד' ור' ורמז על זה והבן והנה ידוע דעמלק הוא כוח סטרא אחרא והיצר הרע והעיקר מלחמת היצר הרע שעומד ללחום נגד האדם הוא זאת שרוצה להסיתו להדיחו מן האמונה השלמה וזהו שנכתב מדר דר לרמוש שהמלחמה של עמלק של יצר הרע הוא לעשות מן האות ד' אות ר' לכן מן לצורך להתחזק נגדו לעשות הבדל וגדול בינתיים וזה מלחמת השם מדור דור והבן. עכשיו הפרשת השבוע זה ישרו והוא מביא מאותו הספר כן אהרון ויחד ישרו which means in English he was happy. Pirush Rashi, גם כן פירושו וישמח, he was happy. ויש אומרים, נעשה בשרו חידודין חידודין, that his flesh was full of prickles, as though it was cuts were made over his flesh. חידודין חידודין. Im amnam mitzad hateva yehuva. Why? This was because he, according to Rashi, he was sad, he grieved the fall of Mitzrayim, Amapalat Mitzrayim. As im amnam mitzad hateva yechuyav sheyetzel alavdan akum, aval hu l'teima gedola al eis inyan yisaper katuv zeh asher lignai yashov Yisro halo asher azav kol hatov ha'olam hazeh abo lachzot tachas kanfei hashchina ka'omrim zal shehaya yoshev b'chvodo shel olam. He sacrificed himself. He left when he was became part of Am Yisrael. He left Midian, and they were telling his shvach.
So why should they say chidudim, which would seem to me not a ganai? Shalfia nireh beseder lashon haparsha huolech mesaper shvacho shel Yisrael lo begnuta vitbaer al derech omram zal chayav adam levorech al hara kashem shehu mevorech al hatova umesik begemara nafkamila lekabnia besimcha ata yefurot min the pirush hasheni ein bo lachlok ala pirush harishon rak lahosif olav mishum dahaya kasha lo le'eza inyan hotzia kasuv lashon simcha b'tevus vayichad yoser hayalo lomar v'yismach yisro. Orach Chaim HaKadosh גם כן מדבר על זה. אך שרמז לנו עוד שבח אחר על ישרו לבד האסור האמור בפסוק הוא דאף שנעשה בשרו חילודין בצד רגש עם כל זאת קיבל הכל בשמחה וסמך גם על זאת שנעשה בשרו חידונים ואומר חי ואדם לברך על הרע וקיבלו בשמחה ונמצא שהיה בו בייז מיני שמחה האחד מצד הטובה שנעשה לישראל כפשוטו והמקרא השני השמחה על זה בעצמו שנעשה בשרו חידונים וזה מרומז שהוציא לשון שמחה עם טבעס ויחד האוהבים. In other words, the tremendous midah, shvach of Yisro was that even though he felt badly about the Mitzrayim being destroyed, on the other hand, he still had simcha because he felt the simcha of the nitzachon of Yisrael. The Yisrael was saved, and he identified with his son-in-law Moshe. And that's Ad Kan Rabbi Gedaliah Aram Lunitz. So I'm going to try not to lose you. I'm going to pick up. Now we're up to Maxne Israel. It almost started raining, by the way, besides the winds. And we are in the middle of a Hagah, very technical Hagah, which is talking about if you have a heter to carry. So at Masa, we're learning about the Hilchos HaTiltul. If you have a heter to carry, then you can carry also something which is not something that you were commanded to carry. Now, what about all the other heterim? If you're doing something that you were commanded to do, Ha'im sheda ata mitzuvah lasot mashu b'tzava, Ha'im ata yachol ba'oto avodah lavi davar shelo tziviu otara. If you weren't commanded to do. V'afta Haran cholek sham al Rashba. The Svirle, Haran is more machmir, and the Rashba is more makil. The Svirle, the lo hitira rak sham, aval b'shar makomos, kol hecha shuhum machavein ba'apula, gam b'shvil atzmo, according to the Ran, afilu in meshacha heter, to carry because of a tzivui, but if you have them in mind to carry specifically something else, shahum machavein ba'apula gam b'shvil atzmo, who Isser Doraisa. The Ran says that's Usser. V'ayin b'mogan Avram b'siman shin yud zayin sif cotton yud aleph she'evi divrei shneim v'lo ichriya. In other words, he brings the Rashba and the Ran, and it doesn't not machriya what the halacha is, and calls that b'mokom hadchak kazeh poshut the eish l'smoch al Rashba. But if there comes to a case where you're forced to carry, and it's according to a command, you would be able to carry something else with it. Echad ki dato lav das yichida. One of the reasons is because it's not a das yichid. Kenemuchak min loshen harashba shehuva baran beperik beis lebeya ala brisa to mala isha kedera basar. If a woman cooks for someone who's sick and she wants to cook and there's extra meat, ayin sham b'masha kazav sham b'shem ari lechalek. Bein Shabbos Yontiv, Yontiv is a Simchas Yontiv. Dim lohacha mali bein skila lelav leinya deraisa. V'cheini mashu huva divrei Rashba barachayim the siman yudches shehevi sham shegam das rabba hukein. V'chein atosvos b'menochos daf samach dalid on aleph divrei maskil
Shtayim shekasvu behedyu dehu rak isa derabanan. V'chein harama b'tshuva siman ayin vav mashma dechol hayoser eino rak miderabanan shelo zochar sham klal shitas haran hanal. In other words, up to here we learned that the poskim hold that you could hold like the Rajba, and if the worst scenario is that it would be a derabanan isur. So again, to review, if you're cooking for a sick person and you have extra for someone else, according to what we were learning, as long as you had a heter to cook for the sick person, you could also cook in the same pot for someone else. This is, at most, it's an Issa D'Rabbanan. It all depends, according to the Ran, if you had Kavana also to do something that was not part of the Tzivui, it would be an Issa D'Oraisa. Anyway, so at this point we're going to stop. Again, I'm going to finish by singing along with you. Tu b'shvat higiya Chag ha'ilanot. Tu b'shvat higiya Chag ha'ilanot. And you can see there's even greenery sprouting from the kotel. So even the kotel is celebrating Chag ha'ilanot. Everyone's had a good Yom Tov and Yom Tov and L'Shana Haba of the Ilan Yerushalayim Habanuyah. Happy New Year.